תיקון החצה. טוב, רבותיי, סימן רש עין ג' זה מוצא יום טוב היום, כן? אני לא טועה. אז אנחנו סימן רש עין ג' דין קידוש במקום סעודה. לפני שנתחיל סעיף א', אני אתן הקדמה. כולם מכירים את הדין של קידוש במקום סעודה? נכון הרב אורן, אין מה להישאר בשיעור, כולם מכירים את הדין של קידוש במקום סעודה. אז אני אגיד ככה, זה גמרא, מקור של זה גמרא במסכת פסחים דף ק"א מחלוקת רב ושמואל. האם הקידוש חייב להיות במקום הסעודה? וההלכה נפסקה כשמואל שאין קידוש אלא במקום סעודה, וכך הדעת רוב ככל הראשונים, הריף והרמב"ם והראש והריטב"א, שכולם פסקו שאין קידוש אלא במקום סעודה. אבל אם אני יכול רק את הרב אורן, רק הרב אורן יענה לי. אבל למה? מה הסיבה שאין קידוש במקום סעודה? על מה מסמיכים את הדין הזה? אני הבנתי, ההלכה אין קידוש אלא במקום סעודה. זה אומר כלומר, במילים פשוטות, איפה שקידשתי, שם אני צריך לאכול, נכון? למה? מה הסיבה? לפי ברכת המזון אולי. לא. מה הסיבה? הרב אורן, מה הסיבה? תחילת קורבן פסח. לא. למה ההלכה אומרת שאין קידוש אלא במקום סעודה? מה הסיבה? זה הקביעות, לא הרב, הקביעות שלך. השבת, כי הסעודה היא העונג של השבת. מצוין. מצוין. קראתי, זה לא פייר. קראתי. יפה מאוד. יפה מאוד. אז אני אענה ככה, יש לנו בספר ישעיה כמה דינים שאנחנו לומדים, כמדומני זה שם פרק נ"א אולי, אל תתפסו אותי על המילה, ממצוא חפצך, אם תשיב משבת רגליך, נכון, ממצוא חפצך ודבר דבר, אז אנחנו לומדים שם הרבה הלכות שלא יהיה דיבורך בחול, בשבת כי דיבורך בחול, ולא יהיה לוחך בשבת כי לוחך בחול. ויש לנו עוד איזה עניין שם פסוק קטן, וקראת לשבת עונג. מה זה הקריאה של שבת? הקריאה שלה זה הקידוש. איפה הקריאה צריכה להיות במקום? עונג. איפה זה העונג? מקום האכילה. כל הדין של קידוש במקום סעודה נסמך על הפסוק בישעיה, וקראת לשבת עונג. מה זה קריאה של שבת? קידוש. איפה היא צריכה להיות? במקום עונג. מכאן יוצא הדין של אין קידוש אלא במקום סעודה. ככה הלכה מוריי ורבותיי. מי מביא את הדין הזה? מביא את הדין הזה רשב"ם. היה נכדו של רש"י. ככה מביא הרשב"ם על הגמרא בפסחים ק"א, שההלכה כשמואל שאין קידוש אלא במקום הסעודה. ואם אדם עושה קידוש ולא אוכל במקום הדין שלו, לא יצא ידי חובת קידוש. לא יצא ידי חובת קידוש, וצריך עוד פעם לברך. עשה קידוש ולא אכל. עבר שעה, הוא חיכה לאורחים, עשה רק קידוש. עשה קידוש, לא שתה רביעית יין, עבר שעה, הוא מחכה לדוד ולשמעון ולמשה. אחרי שעה הם הגיעו. מה הדין שלו? מה הוא צריך לעשות עכשיו? עוד הפעם קידוש, לא יצא ידי חובה. עד לפה מובן? טוב. עכשיו, אולי אני אתן עוד איזה הקדמה קטנה. עוד הקדמה קטנה ככה, אם אנחנו, זה פחות, זה באותו עניין לאותו עניין. אדם לוקח עכשיו סועד בשבת, הוא לא רוצה, הוא בדיאטה. דיאטה שהוא לא אוכל פחמימות ולא אוכל קמחים, אז הוא רק עושה המוצי ואוכל, זה אסור לעשות את זה, הוא חייב לאכול כזית. הריטב"א כותב, מה זה סעודה? סעודה זה כזית. ובשבת אנחנו מחמירים על עצמנו, החזון עובדיה הרב כותב, למעלה מקבצה, שעת קבצה עדיין אכילת ארעי. אבל אם אדם אכל אפילו לא בשבת, אכל ביום חול, המוצי, רק עשה המוצי, פחות מכזית. עכשיו הוא רוצה לאכול מהמטבוחה ומהסלט ומהתפוח אדמה. האם הוא צריך לברך על שאר מאכלים? הוא בירך המוצי. כן. לא. בטח. אדם בירך המוצי, אבל הוא לא אוכל כזית. הוא טעם, לא אכל שיעור כזית. עכשיו הוא רוצה לאכול מהצ'יפס, רוצה לאכול מהמטבוחה. אכל שוב כזית. בוודאי. אז מה יאכל? אני אמרתי, אכל לא רוצה לאכול לחם, אכל מעט, אכל פחות מכזית. יש לי עכשיו שאר מאכלים על השולחן. האם אני צריך לברך על כל מאכל ומאכל, או שברכת המוציא פטרה שאר מאכלים? אני אשאל אתכם יותר מזה. אדם שתה יין. שתה יין. אדם שתה יין, טעימה. פטר שאר משקים או לא פטר שאר משקים? אתה. אדם אכל, המוציא, לא אכל כזית, אכל פחות. פטר שאר מאכלים או לא פטר? לא פטר. לא פטר. למה לא פטר? פה מה ההבדל? פחות מכזית, אתה לא יכול... אז המגן אברהם הסתפק בדין הזה. מגן אברהם בסימן קע"ז הסתפק ונשאר בצדיק עין. צריך עיון. הבר פלוגתא שלו זה היה האליה רבה. מי זה היה אליה רבה? רבי אליה שפירא. יש קוראים אותו אליהו. אליה שפירא זה היה בר פלוגתא של המגן אברהם. תסתכלו כל מקום, מי שבקיא קצת באליה רבה ולומד, או אפילו יראה בתוך המשנה ברורה את האליה רבה, יראה שעל פי רוב אליה רבה הוא היה בר פלוגתא של המגן אברהם. המגן אברהם נשאר בצריך עיון מהדין באדם שלא אכל כזית, אלא אכל מעט מהמוציא. האם הוא צריך עכשיו לברך על כל אחד ואחד מן המאכלים, או שהם נפטרו בברכת הפת?
מגן אברהם בקע"ז נשאר בצריך עיון. אליהו הבא חולק ואומר לו, אם לא אכל כזית, אין כזית על הסעודה, לא אכל כזית, לא פטר אותם, וצריך לברך על כל מאכל ומאכל בנפרד. כך הדעת האליהו רבה. בא עליו השלום הרב משה לוי בספרו ברכת השם, ואומר גם אם אדם אכל רק מעט, פירו מהמוציא, פטר שאר מאכלים. אומר הרב משה לוי בברכת השם, אדם אכל אפילו גרם אחד מהמוציא, פטר שאר מאכלים ולא צריך לברך עליהם. מה הראיה של הרב משה לוי? מה הסברה שלו? מיין. הוא אומר, כשם שביין אף אחד לא מצריך אותי לשתות רביעית, לא אף אחד, אבל להלכה לא מצריכים אותי. להלכה אדם רק טעה מהיין, עשה טעימה קטנה, עכשיו הוא רוצה לשתות שאר משקים, צריך לברך עליהם? טעה מעט, טעימה מועטת, לא צריך לברך עליהם. למה? שיין פותר שאר משקים. אומר הרב משה לוי בספרו ברכת השם, אם כן גם בפת, מי שאכל פת אפילו מעט, זה לא שונה מהיין. זה הייתה הראיה של הרב משה לוי. בא הרב יביע אומר בחלק י' העובדיה עליו השלום וחולק על הרב משה לוי. מה הראיה שלו? הוא הביא את הריטב"א. הריטב"א אמר שסעודה זה כזית, זה דעת הריטב"א, סעודה זה כזית, והביא את האליהו רבה שכתב שאם לא אכל כזית צריך לברך על כל אחד ואחד מן המאכלים, ואל תביא לי ראיה מהיין. למה? שגם היין, אומר היביע אומר בחלק י', זה לא פסיקתא מילתא, אין לי פה מילתא פסיקתא, אין לי פה דבר ברור. למה? כי חלק מן הפוסקים גם ביין מצריכים אותך לשתות רביעית. נכון שלהלכה נפסק סבל, ואם טעמת אפילו מעט פטרת שאר משקים, אבל זה לא מילתא פסיקתא. אומר הרב עובדיה, זה לא דבר ברור לכל הדעות, ולכן אל תביא לי ראיה מהיין. ועוד, אומר הרב, יש מקרים שאכלתי אפילו כזית ואני צריך לברך על שאר מאכלים בסעודה. מה? כל דבר שלא מתלפת עם הפת. גם אם אדם אכל כזית ורוצה עכשיו לאכול בוטן, הוא יברך על הבוטן בסעודה? בוודאי. יוצא שהיין והפת לא דומים. לכן אומר הרב יביע אומר בחלק י', אם אדם לא אכל כזית, בוודאי שצריך לברך על כל אחד מן המאכלים לאפו כמשיטת הרב ברכת השם הרב משה לוי עליו שלום. עד לפה טוב? יפה. אז למדנו רבותיי שאדם צריך לעשות את הקידוש שלו במקום הסעודה. עוד מעט נבין גם מה זה במקום הסעודה. אם אני עכשיו קידשתי פה לצורך העניין ואני רוצה לאכול בכניסה לבית הכנסת שמה, בפינה על יד הספרייה, זה נקרא קידוש במקום הסעודה? אני קידשתי פה ואני רוצה לאכול, האם פינה לפינה זה נחשב? כן. ואם אני רוצה לקדש פה אבל לעבור לחדר אחר, אני רוצה לעבור לחדר שם של הכל לסגור את הדלת, האם חדר לחדר חשיב כפינה לפינה? לא. לא? זה מוסכם אתם אומרים. אותו הבית. אותו הבית הזה. ובדעתי, אוקיי, אז מה, ואני רואה את המקום, אז מה הדין? אז זה בסדר. אז אני יכול. אז יש פה מחלוקת אחרונים. תנאים. השאלה אם רואים או לא רואים. תנאים. זה חדר אחר, זה לא... לפחות ככה אני זוכר מפסחים. אתה אוכל בפינה אחת, אתה הולך לפסחים. פסחים ק"א, אתה זוכר נכון, אבל... ברגע שהוא רואה את זה באותו בית, באותו מבנה, הוא לא צריך לחזור על זה לעשות קידוש. טוב. נמצא באותו... אז ככה. קודם כל, אני אגיד לכם עוד חידוש גדול, שהוא מובא רק ברב עובדיה, ונתקלתי בו בפסח האחרון. למה? בפסח, אני אשתף אתכם, אנחנו יצאנו בבית הכנסת, אחרי התפילה עושים קידוש. קבוע, עושים קידוש. בבוקר, ואנחנו אחרי זה מוסרים שיעור בהלכה. אחרי שחרית, עושים קידוש בבוקר, עושים קידוש, ולאחר מכן עושים עוד שיעור בהלכה. אז כדי שאנשים יוכלו לטעום ולאכול, צריך שיהיה קידוש במקום סעודה. אז מה צריך לאכול? או לשתות רביעית יין, או כל אחד לכל הפחות מה? כזית מזונות, כזית דגן. כזית מאחד מחמש ודגן לפחות לכל הפחות. עד לפה בסדר? עכשיו, בפסח אין לך מזונות. אלא אם כן, אתה מביא פפושדו שיש לך מזונות. בסדר? אבל אם אין פפושדו, ואלה שמחמירים לא לאכול פפושדו, צריכים כל אחד לפחות לשתות רביעית יין. מי שיראה הרב חזון עובדיה בביאורים שלו, מביא ספר ילקוט מעם לועז. מכירים מעם לועז? כולם מכירים. מעם לועז, מי זה היה מעם לועז? מי זה היה מעם לועז? הרב רוני? רבי יעקב קולי. זה בעל ספר מעם לועז. מביא בפרשת אמור, שאם אדם חזן עשה קידוש בבית הכנסת, ורק הוא טעם רביעית יין, פטר את שאר הקהל. ככה כותב המעם לועז. מספיק שהמקדש ישתה רביעית יין ופותר את כולם לעניין קידוש במקום סעודה. אגב, תבדילו בין סעודת שבת שהחיוב שלה הוא בפת, לעניין הלכה של קידוש במקום הסעודה
שאני לא נפטר עדיין מסעודת שבת, אבל אני יוצא ידי חובת קידוש. בסדר? עכשיו, אומר הרב עובדיה בשם הילקוט מהמלועז, הרב יעקב קולי, בפרשת אמור הוא מביא את זה שם, שאם החזן עשה קידוש ושתה רביעית יין, פטר את כולם. הרב עובדיה כותב שאפשר לסמוך, הוא דעת יחיד, הדעה הזאת לא הובאה בשום מקום. אפשר לסמוך על השיטה שלו, אין? בקידוש היום, למה? בקידוש היום צריך לדעת הראב"ד לא צריך לקדש ביום. לדעת הראב"ד אין קידוש כלל, אין חובת קידוש ביום. אומר הרב עובדיה בצירוף סברת הראב"ד שבכלל לא צריך לקדש ביום. אז בצירוף שלו ועם סברת הילקוט מהמלועז שהחזן יכול להוציא את כולם, אין? מצד דין קידוש במקום סעודה בטעימה שלו, אומר הרב עובדיה אנחנו נדון את האדם לכף זכות מי שרוצה לעשות כך. זה סברה שהיא לא הובאה בהלכה. אבל במקום צורך גדול, כמו בפסח, אפשר לסמוך על זה. שאין דרך לעשות קידוש, ולתת עכשיו הכל, עכשיו תתן לו עכשיו, עכשיו יש פה 30 אנשים, כל אחד ישתה רביעית יין לא יישאר. יש פה בקבוק אחד. מה תעשה? אפשר לסמוך על זה, כיוון שאנחנו סומכים בצירוף סברת הראב"ד שביום בכלל לא צריך לקדש. לדעת רבי אברהם בן דוד, בעל ההשגות, הוא כותב שאין חובת קידוש ביום כלל. אומר הרב עובדיה, בצירוף דעת הראב"ד ובצירוף הילקוט מהמלועז שכותב שהחזן או המקדש לצורך העניין יכול לשתות רביעית ולפתור אותם עם קידוש במקום סעודה, בצירוף זה וזה, מי שרוצה לסמוך על זה, יש לו על מה שיסמוך. אז מה, זה יוצאים ידי חובה ככה? כן, אבל עוד הפעם, השיטה הזאת לא הבאה בשום מקום, זה רק הרב עובדיה הביא אותה, וגם הרב עובדיה אומר לך לא לנהוג ככה, אבל במקום שאי אפשר לסמוך על משהו אחר, תסמוך על זה. תסמוך על זה. יצאת ידי חובת קידוש. קידוש במקום סעודה. קידוש. כן, קידוש. קידוש. בסדר, מובן עד לפה? זה חידוש של הרב עובדיה, אמרתי נביא אותו, הוא לא מובן, לא הרבה אנשים גם מכירים את הרב עובדיה הזה, שתדעו. כי כשאני דנתי בזה בפסח היה לי מאוד מאוד קשה. מי שהאיר את עיניי זה הגבאי בית הכנסת אצלנו. אמר לי, תבדוק את זה טוב טוב. הוא שמע את זה בשם איזה רב, והוא לא יודע מה המקורות. באמת חקרתי ובדקתי, באמת ראיתי שהרב מביא את הילקוט מהמלועז, רבי יעקב קולי, שכותב מפורש, שבעינן מספיק סגי בטעימה של המקדש, ברביעית, ופותר בזה את שאר המסובים. והרב עובדיה, כיוון שזו שיטה שלא הובאה בשאר הפוסקים, להביא אותו לבד לא יכול, אבל בצירוף הראב"ד שבכלל לא צריך קדש ביום, הרב מביא אותו להלכה ואומר שמי שעושה את זה, זה עובדיה. כן, תסתכל בדברים. ב', יש לו על מה שיסמוך. טוב, אז עכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, רק שנייה, תרשום אותה, בסדר? אחרי ההקדמה הזאת, של סימן רש"ג, של דין קידוש במקום סעודה, הבנו שלמה, מאיפה בכלל מגיע החיוב של הקידוש במקום סעודה, וקראת לשבת, עונג. מה זה קראת לשבת? מה זה הקריאה בשבת? זה הקידוש. איפה היא צריכה להיות? במקום העונג, במקום האכילה. מכאן הדין של קידוש במקום סעודה. אחרי ההקדמה הזאת נקרא סעיף א'. כותב מרן. עכשיו נתחיל. אין קידוש אלא במקום סעודה. ובבית אחד מפינה לפינה, אומר מרן חשוב מקום אחד. שאם קידש לאכול בפינה זו ונמלך לאכול בפינה אחרת, אפילו הוא טרקלין גדול, אינו צריך לחזור ולקדש. מוסיף הרמה, ומבית לסוכה חשוב כמפינה לפינה. ויש אומרים, אומר מרן, שכל שרואה מקומו, אפילו מבית לחצר, אינו צריך לחזור ולקדש. ויש אומרים שאם קידש במקום אחד, על דעת לאכול במקום אחר, שפיר דמי. והוא הדין, והוא שיהיו שני המקומות בבית אחד. כגון מחדר לחדר. שימו לב, מחדר לחדר. או מאיגרא לערא. טוב, אז כמו שהקדמתי קודם, להלכה אנחנו יודעים ככה דעת רוב ככל הראשונים, אין קידוש אלא במקום סעודה. והמקום הסעודה צריך להיות מקום שקידשת. אכלת שלא במקום הקידוש, לא יצאת ידי חובה. ואנחנו נראה בסעיף ב' גם, שזה גם צריך להיות לאלתר. ואם לא עשית את זה לאלתר, לא קיימת קידוש במקום סעודה. מהי לאלתר? כמה דעות בחזון עובדיה מה זה לאלתר. דעת הרב הלכה ברורה, תסתכלו ברש"ג, כותב שזה צריך להיות סמוך. 10 דקות, רבע שעה גג. נפקא מינה אם אדם קידש ומחכה לאורחים. או אם אדם קידש, ועכשיו אומר אני אתחיל לעשות קצת סלטים, להכין קצת, לשים לסלחות, לקח לו 25 דקות, חצי שעה לקח לו לארגן את הדברים, לדעת רבים מן הפוסקים לא יצא ידי חובת קידוש במקום סעודה. אנחנו נראה שהרב נקט שהרב הקל אפילו בעניין של זמן של עיכול. מה זה זמן עיכול? לדעת החזון עובדיה אנחנו יודעים שבין בשתייה בין באכילה אפשר להקל ב-72 דקות. זה כולה של הרב, אבל לדעת רבים מן הפוסקים האחרונים,
אם לא עשית את זה מיד, לא קיימת קידוש במקום סעודה. אנחנו נראה את זה עוד מעט. אז תשתה רביעית יין ופתרת את העניין. מצוין, תשתה רביעית יין, אבל מה איתך במקום שאר המסובים? צריכו לקדש לעצמם. שאר המסובים צריכים גם לשתות, לשתות, כן. או לפחות לאכול כזית. טוב, עכשיו שימו לב. מה הדין? אדם קידש בבית, אחרי זה הוא ראה שפתאום, עכשיו זה מתאים בדיוק, עכשיו בזמן הזה עוד לא רגילים להפעיל מזגן. אחרי החורף, הוא קידש, הגיע הביתה קידש, פתאום הוא ראה שמאוד חם. אמר לאשתו, לפחות בואי נצא בחוץ למרפסת, לחצר. קידש בבית, יכול לאכול בחצר? כן, אין בעיה, שמענו. יש מחלוקת. כמו הסוכה, כן. אם הוא רואה את המקום שלו. אמרנו שזה מה ש... קודם כל, לכתחילה, לא אוכל בבית ויוצא לחצר. להכניס את עצמך בידיים למחלוקת של הגר"א והמגן אברהם. אבל מי שרושם כאן, לא רע? שנייה. יש גם סימן קע"ח, זה לא הסימן היחידי בשולחן ערוך שע"ג. אתה יכול להיכנס לבעיות אחרות פה. אבל עוד דקה אנחנו נראה איך אנחנו פותרים את זה. למה מרן כותב את זה? אדם קידש בבית, לאחר שקידש ראה שחם, רוצה לצאת לחצר. יכול לצאת לחצר או לא יכול לצאת לחצר? מה אתם אומרים? יכול, אפילו אם בית לחצר, לא צריך לבוא לקדש. תמיד אם תענה זה מחלוקת, תמיד תהיה צודק. תמיד תהיה צודק. מה הדין? אדם קידש בבית, יכול לצאת או לא יכול, ואם רוצה לצאת לכתחילה, מה עליו לעשות? מה אתם אומרים רבותיי? אז קודם כל הוא יכול לשתות רביעית יין באותו מקום ואז לצאת, ואז עבר לו קידוש במקום סעודה, נכון? או לאכול כזית לחם. אבל איפה הוא נכנס לבעיה? לא ברכת המזון, סימן קע"ח. מה כתוב בסימן קע"ח? שרוצה לעבור מחדר לחדר, זה בדיוק מה שאתה ענית, חוזר ומברך. אתה נכנס פה לבעיה של שינוי מקום. מחדר לחדר, מרן כותב בקע"ח סעיף ב' כמדומני, שאם אדם עובר מחדר לחדר חשיב, שינוי מקום. אז מה יעשה במצב כזה? אז במצב כזה, מה שהכי נכון לעשות, זה לכוון בקידוש מלכתחילה, להתחיל פה ולסיים במרפסת. ואם כיוון על שתי המקומות, לכתחילה יכול לעשות כך. לא סותרים הרב שתי הסימנים האלה? זה לא סותר, אין קידוש אלא במקום סעודה, אבל אדם יכול לעשות תנאי בברכות מועיל, ולעשות תנאי מראש, אני מקדש פה, על דעת לאכול גם שם, להמשיך סעודתי. בסדר? או מה הדין עכשיו, אני אתן לכם דוגמה שתבינו אותי, הוא לא נמצא פה, אבל אף על פי שאינו פה כבודו פה. הרב אמירם בן מוניק. רבי רונן בא לרב אמירם בשבת בבוקר, אמר לו, לא ככה, אני אגיד לכם יותר מזה, אמירם ישב בביתו. ורבי רונן קידש בקול גדול. אמירם אמר לו, רבי רונן, שאתה מקדש רבי עקיבא, תוציא אותנו ידי חובה, אני ואשתי פה, אנחנו לא אוהבים את היין, קשה לנו לשתות יין. אנחנו נשמע אותך ונצא ידי חובת קידוש מהבית שלנו. רבי רונן קידש בבית שלו, ואמירם ישב בבית שלו עם משפחתו, הוא שמע את כל הקידוש. יוצא ידי חובה או לא יוצא ידי חובה? זה לא אותו בית. בוודאי שיוצא ידי חובה. בוודאי שיוצא ידי חובה, למה? הוא ישב בבית שלו, שמע את הקידוש? שמע. אתה קידשת בבית שלך, מוציא אותו או לא מוציא אותו ידי חובה? כיוונת להוציא אותו. איך? כיוון להוציא אותו. מוציא אותו ידי חובה, כיוון להוציא אותו, כיוון לצאת, יוצא ידי חובה. למה? הוא שמע, במקום שלו, בבית שלו, את הקידוש, שמע. יש לו חובה לטעום מהיין? לא, זה חיבוב מצווה. חיבוב מצווה טעימה של היין. יש מגן אברהם שכותב שיש עניין לשתות מן היין. אפילו יש מגן אברהם שכותב ששתיית כולם מצטרף לרביעים וכולי וכולי. ככה גם דעת הילקוט יוסף הישן הייתה. אחר מכן חזר בו בחזון עובדיה ב'. הלכה למעשה, אם אתה מקדש בבית שלך, והשכן שלך יכול לשמוע אותך, והוא מבקש ממך להוציא אותו ידי חובה, ואתה מכוון להוציא אותו ידי חובה, מוציא אותו ידי חובת קידוש. איך זה מסתדר לנו? איך אנחנו מבינים? זה לא רק קידוש, זה גם חידוש. מה הבעיה, רבי ארז? איפה זה נתקע לך? כי פה אתה אומר שרואה את מקומו. הוא אוכל שמה. באותו מקום שהוא שמע את הקידוש, מקום סעודה. זה המקום סעודה שלו. כל אחד אוכל, יושב במקום. שים לב מה אני אומר, אמירם יושב בבית שלו. הוויטרינה פתוחה, הוא שומע את רבי רונן, מקדש מהבית שלו, הם שכנים. הוא שמע את הקידוש במקום הזה, כן. פה הוא אוכל, כן. יצא ידי חובה. בעצם השמיעה פה חשובה. נכון. לא חייב לראות בעצם פיזית. שומע קידוש, יצא ידי חובה. אוקיי, פה אומרים שיש כל שגם... לא, זה העניין של המקום. מבית לחצר. זה במקום, אם אתה רוצה לקדש במקום אחד ולאכול במקום אחד, אתה צריך לראות את המקום. צריך 3 תנאים. לראות את אותו מקום, ושיהיה דעתך על אותו מקום, ולאכול שם באותו מקום. ג' תנאים. ואז זה מועיל. מובן? אם אדם רוצה לאכול בחצר, יכול.
מה יעשה? יקדש על דעת לאכול בחצר, יאכל גם בחצר, ורואה את החצר. ג' תנאים יכול לעשות את זה, וזה נקרא קידוש במקום סעודה. מובן? אגב, שימו לב, הרמה סיים, הרמה פה זה רמה שכל האחרונים מקשים עליו. מה הרמה כותב? ומבית לסוכה חשוב כמפינה לפינה. איך יכול להיות? אדם יש לו עכשיו סוכה, שזה רשות אחרת בכלל. איך יכול להיות, שמבית לסוכה נחשב כמפינה לפינה? למה לא? זה באותו בית, אותו מבנה, רואה את זה. תלך הסוכה של הרמה איתה. מה הבעיה? עוד הפעם. תלך הסוכה של הרמה איתה, אם זה ישבה אצלו במרפסת. זה הפטיו בתוך הסלון. אז שימו לב. אז כולם באמת מתרצים שמדובר פה בסוכה שנמצאת בתוך החצר ולא נמצאת עכשיו בחניה למטה ברשות אחרת, ומדובר פה במחיצות שהן ארעיות ונחשב באותה רשות. כי אם לא, זה נחשב רשות אחרת. ואם זה נחשב רשות אחרת, זה כבר לא יכול להיחשב כמפינה לפינה. ככה מתרצים את הרמה הזה, בסדר? אבל יהיה מותר לשים את הסוכה מחוץ בחניה, לעשות את הקידוש מלמעלה, ואם שומע, אז הוא יוצא ידי חובה. קידוש. עוד הפעם, אם שומע את הקידוש? שומע את הקידוש. שומע את זה, מה שאמרנו. בסדר? סעיף ב' כותב מרן, אם קידש בבית אחד, על מנת לאכול שם, ואחר כך נמלך לאכול במקום אחר. צריך לחזור ולקדש במקום שרוצה לאכול שם. כאן מדובר אדם שעושה קידוש במקום מסוים, ולא שתה רביעית יין, ולא אכל גם כזית לחם. לאחר מכן הוא רוצה לעבור לאכול אצל רבי רונן בבית שלו, לעבור למקום אחר. מה הדין שלו? איך? צריך לעשות פעם קידוש. תגידו לי עכשיו, הקידוש שלו שהוא בירך, מה הדין של הברכה? למה לא עליו אורן? למה לא? היה בדעתו. היה בדעתו לאכול שם. הוא בירך גפן. אם אדם, אני אשאל אותך שאלה הרב אורן, אם אדם קידש ולא שתה רביעית יין או לא אכל כזית מזונות, מה הדין שלו? ברכה לבטלה. חטוא לבטלה. ברכה לבטלה. ולא יצא ידי חובת קידוש. אבל פה הרב הוא התכוון לאכול. הוא התכוון לאכול, הוא חושב כאן נמלך. איך עוד הפעם? הוא התכוון כאן נמלך זה התחרט. עשה קידוש על מנת לעשות הסעודה כאן. אז מה? נמלך. אז תגיד לי, תן לי ראיה יפה. התחלתי, באתי לעשות קידוש. תודה רבה, הריטווה בחולין קופיות, תודה רבה. מה? זה בדיוק הריטווה. למה? כשהוא קידש, הוא רצה לאכול פה. אחרי זה בא החבר, אמר לו, בואו תאכלו איתנו היום. כולנו פה ביחד. אז הם אמרו, טוב, נקפוץ אליו. אבל רגע, לא עשינו קידוש במקום סעודה. בזמן הקידוש, מה היה דעתי? לאכול פה. נגמר הסיפור, אבל מה? כשיגיע לבית השני, יצטרך לעשות פעם קידוש. מובן? טוב, סעיף ג' אגב, שימו לב, פעמים רבות שיש פה קידוש קהילתי, נכון? אנשים פעמים אתה רואה אותם לא מבינים. הוא בא, שותה קצת ערק, אוכל קצת קסה דרסנה, דגים, ירקות. לא שתה רביעית יין, או אכל לפחות כזית, 5 בני דגן, לא יצא ידי חובה, קידוש, ואכל ללא קידוש. אבל אמרנו שאחד... אכל ללא קידוש. אמרנו אבל שאחד מקדש ושותה את הרביעית. לא, אמרתי, שים לב, אמרתי זה חידוש, לא לקחת את זה. זה חידוש של הרב עובדיה. זה חידוש. לא, זה חידוש של הרב עובדיה, ומה שאפשר לסמוך על זה, זה כי יש גם את סברת הרב"ד בצורה גדול, לא לסמוך על זה, הוא גם כותב. כל מה שאנחנו עושים את זה כדי לדון לכף זכות את אותם אנשים שנוהגים בזה. רבוי, אז אלה שעושים קפה, עוגה מיד אחרי התפילה בבית, והם שותים קפה, נס קפה, בחתיכה קטנה של עוגה, והם אוכלים רק בשתיים. לא טוב. אז הקידוש שלהם כאילו ברכה לבטלה. הם לא יוצאים מדרך, תקשיב טוב, הם לא יצאים. עוגה ללא גלוטן, מה? אכל כזית עוגה? או ששתי יין. אכל כזית עוגה? לא. לא, אם לא אכל. אגב, גם צריך להוסיף, הם אנשים אוכלים עוגת גבינה. אין בדגן. רבותיי, השאלה שלך הייתה כזאת, אדם אכל, שתה נס קפה, לא שתה רביעית יין, אתה אומר, וגם לא אכל 5 בני דגן, שתה נס קפה ואכל קצת עוגה, שאין בה כזית, לא יצא ידי חובת קידוש. ואכל ללא קידוש מה שאכל. שאין קידוש, אלא במקום סעודה, וקראת לשבת עונג. מובן? חוזרים צמאים. ולקיים סעודה שנייה לאחר חצות היום זה לא פשוט. ביום טוב אין בעיה, זה להיכנס למחלוקת החזון עובדיה והאור לציון. לדעת הרב בן ציון, גם ביום טוב צריך להיזהר בזה, אבל לדעת הרב עובדיה, כיוון שאין סעודה שלישית, אז ביום טוב לא צריך להיזהר בזה. לכן ביום העצמאות אפשר לאכול גם את הסעודה. 6 בערב. טוב. הרב, אם הוא שותה רביעית יין, זה בדיוק כמו אחרי שאכל כזית... אם הוא שותה רביעית יין,
זה אותו דבר. אותו דבר. אותו דבר, רביעית יין זה כמו כזית. לא, אז אמרנו בעבר שזה... לא, אפשר. רביעית יין זה בסדר גמור. תתחילה. תתחילה. חוזרים. יש ביאור הלכה, אתה תראה את הביאור הלכה, ביאור הלכה מביא שהגר"א היה נזהר בזה מאוד. לא סומך על הדברים האלה. לא על פת הבא בכיסנין, כי יכול להיות שזה שליטת צד, שזה לא לחם. הרב, חוזרים מבית כנסת שיש הרב. לא יושבים ישר לאכול. הילדים רוצים לשתות. שישתו. לא, אבל אתה עושה קידוש, רק אתה שותה רביעית. הילדים לא שותים. שיאכלו, כזית דגן. אם הם צליאקים, שיבואו לקשורה. הם צמאים, הם לא רוצים לאכול עכשיו. ידידי, אנחנו לא צריכים רוצים לחיות על פי השולחן ערוך. שולח. הוא עכשיו על פי ההלכה צריך לדעת, יש דין שאין קידוש אלא במקום סעודה. בסדר? הוא רוצה לסעוד, הוא חייב לעשות את הקידוש במקום שהוא סועד. מה זה סעודה? מה זה סעודה? כזית. אם זה רק שתייה. מה זה סעודה? כזית. הוא צריך או לכל הפחות כזית דגן או רביעית יין. פחות מזה, לא כי יצא ידי חובת קידוש ואכל ללא קידוש. רביעית יין זה לא הרבה, מה? זה לא... מובן? מאוד מאוד ברור, סעיף ג' אומר מרן, אם קידש ולא סעד, אף ידי קידוש לא יצא. אומר הרמה, וצריך לאכול במקום קידוש לאלתר. שימו לב את הרמה הזה. זה רמה שצריך לשים לב אליו. לא רק שאין קידוש אלא במקום סעדה, ואם קידש ולא סעד לא יצא. צריך גם שהקידוש יהיה לאלתר. צריך לאכול לאלתר. או שיהיה בדעתו לאכול שם מיד. אבל בלאו הכי, אפילו אכל במקום קידוש, אינו יוצא אם לא עשה את זה לאלתר. ואם היה בדעתו שלא לאכול שם מיד, ונמלח ואכל, יצא. טוב, אז הדין הוא כזה. הדין הוא שאין קידוש אלא במקום סעודה. עכשיו מה הדין? אדם עשה קידוש בביתו, איך שהוא סיים את הקידוש, אשתו אמרה לו, שמע משה, תחכה עוד מעט יבואו דוד וזה, חכה, לא נעים שתתחיל לאכול, לא נעים שיראו שכבר נגענו בעוגה, אני לא רוצה גם לחתוך אותה, תעזוב אותך, בוא נמתין להם. חיכית להם, עבר שעה, עברו 40 דקות, אתה בינתיים קידשת. מה הדין שלך? לא יצאת ידי חובה. עדיין לא. לא יצאת ידי חובת קידוש ותצטרך לחזור ולקדש שוב. עכשיו, כמה צריך לחכות? אז יש בזה דיון. החזון עובדיה מביא כמה שיטות מה זה לאלתר. הרב הלכה ברורה כותב לאלתר זה 10 דקות. 10 דקות, רבע שעה לאלתר. מה פשט המילה לאלתר? אלתר זה מיד. החזון עובדיה יוצא מהפשט, זה כולה. יש לו גם עוד כולה שלו, זה ששיעור עיכול, לדעת הרב חזון עובדיה לאפוק, כי הכף החיים כותב שבשתייה זה כמה דקות. ובאמת תשאל להם כל גסטרולוג, כל רופא קיבה היום, תשאל אותו כמה זמן, מה תגיד לי, יכול להיות ששיעור אכילה של בשר, זה כמו שיעור אכילה של שתיית יין? או של כוס מים? ודאי שלא. דעת החזון עובדיה שאין חילוק. ביחד דעת הרב מביא תשובה, שיעור עיכול בין באכילה בין בשתייה, שיעור פרסה. 72 דקות. אבל דעת... כן, כן. השאלה שאתה אומר לברך, אם לא יצא ידי חובה ואז בפועל לא צריך לברך שוב. הברכה שלנו בשחרית של בוקר היא יפה. איך הוא יוצא עכשיו? הוא אדם יוצא בבית, לא היה לו, הגבן תפס לו לכל נגיד משפט את איזה ברכה זו? זה נהנין או מצוות? מה גדרה, נהנין? לא, היא לא ברכת הנהנין, ברכת המצוות. יש גם שייך אותה לקידוש. אתה יודע, גם בחופה וקידושין יש מחלוקת הרשב"א והריטב"א. שאני מברך בקידושין לחתן וכלה, ברכת האירוסין, אני צריך לטעום מהיין? מחלוקת. אם זה ברכת המצוות, אם זה ברכת המצוות אני לא צריך לטעום. אבל אם זה ברכת הנהנין צריך לטעום. כשאתה מקדש בבוקר, היין פה, ברכת היין זה ברכת המצוות. ודאי ברכת המצוות. אתה איתי? ברכת קידוש, זה הקידוש. אז מצווה שאתה לא חייב איתו. איך עוד הפעם? מצווה שאתה לא חייב איתו. לא, פה אתה חייב לטעום. למה? אתה צריך לצאת ידי חובת קידוש. לא, מישהו יכול, מישהו אחר ישתה. לא משנה, אתה לא משנה. צריך אבל לשתות, וצריך גם לשתות רביעית כדי קידוש במקום סעודה. עכשיו מה שאמרתי, שאם אדם עשה קידוש ולא שתה רביעית יין, או לא אכל כזית, עבר זמן לאלתר, לכולי עלמא צריך לחזור ולקדש שוב, לא יצא ידי חובת קידוש. מה זה לאלתר? מחלוקת אחרונים. אבל הקידוש שוב פעם הוא צריך לקטוע פעם בעוד רגע. כן, עוד הפעם. לא יצא, לא עשו שום שום. עוד הפעם הגפן, לברך עוד הפעם הגפן. והברכה הראשונה לבטלה? באיזה מקרה מברך שוב הרב? אם היה בדעתו אז לא. אם היה בדעתו אז לא נגיד שהיא לבטלה. אבל באיזה הוא רק מקרה? שתה נס קפה, עשה קידוש שתה נס קפה, לא אכל כלום. לא, לבטלה היא לא תהיה, אני אגיד לך למה. כי הוא אכל ללא קידוש.
אבל הוא טעם טיפה, אבל לא שתה רביעית. הוא טעם טיפה, לא שתה רביעית. אבל זה ברכת המצוות, אז הוא לוקח את זה המצווה. לא, אז הוא לא יצא ידי חובת קידוש. הוא צריך לקדש שוב. אז הברכה שלו הייתה לבטלה. קשה להגיד את זה, זה דחוק קצת. אבל הרב, יש לו 72 דקות עד להתחיל סעודה? עוד פעם, זה הדעה הכי מקלה, ולא להסתמך על זה, וגם הרב עובדיה נדחק בזה. לכתחילה, אדם שעושה קידוש, צריך לאכול תוך 10 דקות רבע שעה. לכל המאוחר 25 דקות, חצי שעה גג. נכון שאם תסתכלו בחזון עובדיה מביא בזה כמה שיטות, לא ללכת לקולות האלה. אדם צריך לכתחילה גם הרב יגיד לך, תוך 10 דקות, הרב הלכה ברורה, הרב דוד יוסף בהלכה ברורה כותב מפורש, לאלתר זה גג 10 דקות, אלא אם כן אתה אנוס. נאנסת, פתאום לא... נעלם היין, נעלם האוכל, אנוס רחמנא פטרי. לכתחילה 10 דקות, רבע שעה. עד 20 דקות, עוד זה לרוב הפוסקים. בליל שבת, שהקידוש הוא משתי ברכות. על איזה ברכות הוא חוזר? על הכל, השניהם. על הכל. עם הפורה פרק אבן. על הכל, כל הקידוש. לא יצא ידי חובת קידוש. לא יצא ידי חובת קידוש. בסדר? טוב. עוד שאלה קטנה. כן. אדם ברך המוציא, כן, ואמור לפתור את, אינו צריך לברך על המטבוחה והחומוס. לדעת, אם לא אכל כזית, לא אכל כזית. אכל כזית, שאר מאכלים נפטרים. כל מה שמתלפת. יפה, מנפטרים אינו צריך, אבל אם בכל זאת ברך, זה ברכה לבטלה? בירך על שאר מאכלים? כן, ברך. הוא מחמיר על עצמו, רוצה להיות חסיד. זה גורם ברכה שאינה צריכה, זה לא היה צריך לברך אותם. מה ההבדל בין ברכה שאינה צריכה לברכה לבטלה? יש חילוק כזה, זה דק מן הדק. זה שתיהם אותו דבר, שתיהם איסורי דאורייתא, כן? העולם מזדעזע וכולי וכולי, אבל ברכה לבטלה זה שקר. זה שקר. אם לקחתי עכשיו גלידה ובירכתי עליה עץ, זה שקר. ברכה שאינה צריכה, לא הייתי צריך לברך עליה. המטבוחה באמת ברכתה מהי? שהכל או אדמה, תלוי מרן רמה, אבל זה נקרא ברכה שאינה צריכה. למה? לא היית צריך לברך אותה עכשיו. הברכה של המטבוחה, לא היית צריך לברך אותה. למה? המטבוחה נפטרה. מחמת הפת. בסדר? טוב. סעיף ד'. הרב, אתה אוכל עוגה בסוף הארוחה הזאת, לברך על קפה ועוגה. אז לכתחילה, אם אדם נמצא בתוך סעודה של פת, לכתחילה יעשה ברכת המזון, סילוק שולחן ברכת המזון, רק לאחר מכן יביא מזונות. למה? כי העוגה היא פת הבאה בכיסנים, זה ספק לחם. ואם היא ספק לחם, זה מחלוקת גדולה אם אפשר לברך עליה בסעודה, ואם אתה כבר אוכל אותו בתוך הסעודה, אל תברך עליה, אלא אם כן יש בג' תנאים של פת הבאה בכיסנים. כמו בפלה לדוגמה, שעליה הרב הלכה ברורה כותב שאפשר לברך עליו גם בתוך סעודה. בקלאווה היא גם נקססת? כן. אז כן, בסדר? אבל לכתחילה אדם לא יביא קינוחים לשולחן עד לאחר ברכת המזון. לפחות לא קינוחים שהם ברכתם מזונות. או נגיד איזה שהם פת הבאה בכיסנים, עוגות וכדומה. כי אתה נכנס למחלוקת האם לברך עליהם בסעודה או לא. כי עוגה היא ספק לחם. יש צד לומר שהיא לחם. אם אדם אכל ממנה שיעור 4 קבצים, או אפילו לדעת מרן השולחן ערוך ג' קבצים, לברך עליה כבר ג' ברכות והמוציא בנטילת ידיים. בסדר? טוב, סעיף ד'. כותב מרן, יכול אדם לקדש לאחרים, אף על פי שאינו אוכל. בירונן, כמה זמן אנחנו? יכול אדם לקדש לאחרים, אף על פי שאינו אוכל עמהם, דלדידו אבי מקום סעודה. ואף על גבדה וברכת היין אינו יכול להוציא אחרים, אם אינו נהנה עמהם, כיוון דאי בורא פרי הגפן וחובה לקידוש כקידוש היום דמי. ויכול להוציאם אף על פי שאינו נהנה. שימו לב, זה מרן. והרמה כותב, ואפילו בקידוש של יום בשחרית. בשבת מותר לעשות כן. מסיים מרן, והוא שאינם יודעים, ואם עדיין לא קידש לעצמו, ייזהר שלא יטעום עמהם, שאסור לו לטעום עד שיקדש במקום סעודתו. טוב, זה גמרא מפורסמת בראש השנה כ"ח. כל ברכות המצוות, אף על פי שיצא, מוציא. אף על פי שיצא, מוציא. ברכת הנהנים, אני יכול להוציא אחרים אם יצאתי ידי חובה? לא. לא. מה ההבדל בין ברכת המצוות לברכת הנהנים? הבית יוסף מסביר מאוד יפה. כולם יענו לי עכשיו דיני, בברכת המצוות מה יש לי? ערבות. מה זה ערבות? ערבות הדדית. הבית יוסף מסביר את זה מאוד יפה. אדם לקח הלוואה מהבנק. מה היה לו? ביקשו ממנו ערבים, לא ערב קבלן, ערבים. ביקשו ממנו ערבים. אם הוא לא יכול לשלם, למי פונים? לערבים. למה? כי הם התחייבו שהם ישלמו. הם צריכים לשלם את החוב. אותו דבר בברכת המצוות, אומר הבית יוסף, אם היהודי, נכון שאתה קיימת את המצווה, אתה קיימת קידוש, אבל עד שהיהודי הזה לא קיים, גם שלך לא בשלמות. למה? כי יש לכם דין של
ערבים זה לזה. לכן בברכת המצוות שיש דין של ערבות הדדית אחד לשני, אם הוא לא יצא, אתה יכול להוציא אותו ידי חובה. מובן? עד לפה מובן? הפרי חדש כותב מרן כתב לנו פה דין, וכל זה מתי? שאינם יודעים לברך. זה אומר, אתה עכשיו עשית קידוש בבית הכנסת. הגעת הביתה ואשתך עוד לא עשתה קידוש. מי נכון יותר שיעשה קידוש בבית עכשיו? היא. כי היא יודעת. בסדר? כי היא יודעת. אם אשתך לא יודעת, אתה עושה לה. אומר הפרי חדש, גם אם היא יודעת אתה תקדש לה. הפרי חדש הזה לא להערה. שומע הרב רוני? הפרי חדש כותב שגם אם היא יודעת אתה תקדש לה. למה? אומר הפרי חדש, תראה איזה רעה יפה. אומר, הרי אם אדם לקח הלוואה מהבנק, יש לו לשלם. הוא יכול, הוא יודע. אבל הוא לא רוצה. יפנו לערבים שלו או לא? בטח שיפנו. אומר הפרי חדש, אז חזק וברוך שהוא יודע, שהיא יודעת לברך. יודעת, היא יכולה לברך, יכולה להחזיר את החוב, היא לא רוצה? לא. אומר הפרי חדש, אז מחייבים את מי? את הערב שלה. מובן? אבל להלכה ולמעשה אין הלכה כמו הפרי חדש, ואם אדם יודע לברך לעצמו, יברך לעצמו. בסדר? אמרתי לכם בהלכות חנוכה, פעם הקשינו קושייה, בחנוכה אנחנו מברכים שתי ברכות. ברכת המצוות זה להדליק נר חנוכה, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו זה ברכת המצוות. ברכה שנייה זה שבח והודאה, על הניסים. על הניסים אין לה דין של ברכת המצוות של הרבות, איך אתה מוציא אותה? אז יש מי שרצה לחלק בזה שזה יד הארכתא. וגם פה צריך עיון גדול, אבל ככה דעת הרב חזון עובדיה, וככה אנחנו נוקטים להלכה, שאם אדם רוצה להוציא אחרים, אף על פי שכבר בירך, אם הם לא יודעים לברך, יכול לברך להם. בסדר? מובן? טוב. מה הדין לגבי קטנים? אתה עשית קידוש, פתאום הילד חזר הביתה, היה בגן שעשועים. אתה יכול לקדש לו שוב, זה קטן. יש ערבות לקטן? יכול לקדש לו, כן או לא? יכול. למה יכול? מדין חינוך. מדין חינוך. יכול לקדש לו מצד דין חינוך, כן. כן. סעיף A. סעיף A, בוא נסיים את הסימן הזה. זין סעיפים. כתבו הגאונים. עד אין קידוש אלא במקום סעודה, אפילו אכל דבר מועט, או שתה כוס יין שחייב עליו ברכה. יצא ידי קידוש במקום סעודה, וגומר סעודתו במקום אחר. ודווקא אכל לחם, או שתה יין. אבל אכל פירות, לא, שימו לב, ממש פשוט. מוסיף הרמה, ולפי זה, היה מותר למועל ולסנדק לשתות מכוס של מילה בשבת בשחרית, אם שותים כשיעור. אבל נהגו ליתן לתינוק. שימו לב, לדעת השולחן ערוך, אם אדם שתה, זה מחלוקת, השולחן ערוך והלבוש. רבי מרדכי יפה. לדעת השולחן ערוך, שתיתי בקידוש רביעית, מה הדין שלי? מספיק. הלבוש אומר לא, כמה אתה צריך לשתות? 2 רביעיות. אחת לקידוש, ואחת לקידוש במקום סעודה. זה מחלוקת הלבוש והשולחן ערוך. להלכה אנחנו נוקטים כדעת השולחן ערוך, שמספיק רביעית, אחת, ולא צריך 2 רביעיות. מה עם ברכה אחרונה? חייב לברך? כן, תלוי, אם אתה לא עושה ברכת המזון, שתית רביעית, כן, בוודאי. על הגפן. לא, אם אני מתכוון פשוט. להמשיך, לא, אם אני מתכוון להמשיך במקום אחר. אני עכשיו מסיים פה, עשיתי... איפה שתסיים, כיוונת מראש, אם אתה באותו מקום. איפה שאתה מסיים, אם אתה באותו, מה זה בבית? אתה באותו מקום. לא. פינה לפינה. עשיתי קידוש כאן. בבית? תמשיך את הסוף. לא. למטה. מפה באולם ואתה הולך הביתה? רוצה להמשיך בבית. מה פתאום? זה מבית לבית. אתה עושה פה ברכה אחרונה, חוזר הביתה, פטור מידי חובת קידוש. עכשיו יש מחלוקת אחרונים, האם אני חייב בקידוש דווקא יין שהוא מיסד ציד, מיזן זין, יין חריף, או מספיק לי גם מיץ ענבים תירוש בקידוש. לדעת הרב אליושיב חייב בדווקא יין חריף, שהוא מיסד ציד, הוא סועד את הלב. דעת הרב עובדיה בחזון עובדיה שמספיק לך מיץ ענבים ולא חייב שיהיה בקידוש מיסד ציד. בסדר, מובן? טוב. צליאק. מישהו צליאקי, שותה רביעית יין כדי לצאת ידי חובת קידוש בסעודה, או שיבולת שועל. שיבולת שועל, צליאקים יכולים לקחת. לא. לא? רק שיבולת שועל מיוחדת, שאין בה גלוטן. שיבולת שועל רגילה אסור, יש בה גלוטן. טוב, אז יין, יוצא בידי חובת קידוש יין רביעית יין, בסדר? טוב, סעיף ו' אומר מרן, ואם קידש בביתו, ושמע שכנו, ושולחנו ערוך לפניו, שימו לב, זה מה ששאלתי אתכם קודם, יוצא בו, דשפיר אבה, מקום סעודה, אברז. וכגון שנתכוון השומע לצאת, הוא משמיע להוציא.
בסדר, זה מה שאמרתי לכם קודם. אם שתי שכנים, אחד קידש בביתו ואמר לשני, אני מוציא אותך ידי חובה, רק תשמעו בבית שלכם, הם יוצאים ידי חובת קידוש. מובן? יותר מצוי לילד שנמצא... אני אגיד לכם משהו. לפני, אולי 4 חודשים, השכן שלי לא היה לו יין לקידוש, בא לבקש ממני, אמרתי לו, תשמע, גם אני שכחתי לקנות, היה לי בדיוק לקידוש הזה, בהבדלה אני כבר גם אבוד כמוך. אמרתי לו, תשמע, אבל אני אעשה קידוש, תשמעו אתם, תאכלו אצלכם. זה השולחן ערוך. רגע, אבל הרב, פה לא רשום שרונן צריך לכוון על האמירה. צריך, כתוב מפורש. איפה? מתכוון השומע לצאת ומשמיע להוציא. מתכוון השומע. השומע לצאת ומשמיע להוציא. משמיע להוציא. אולי יש לך גרסה אחרת, כתב יד אחרת. טוב, בסדר, מובן? יפה. כן, תסתכלו בסעיף ד' במשנה ברורה, באות כף. אתם רואים באות כף? תסתכלו במשנה ברורה. ד', סעיף ד' באות כף במשנה ברורה. שם הוא מביא לגבי אלמנה, שלא תוכל לשמוע קידוש במקום אחד וללכת לאכול בביתה. בסדר, מובן? יאללה, וייטר, סעיף ז' ואחרון להיום. אומר מרן, יש אומרים שאין מקדשין אלא לאור הנר. ויש אומרים שאין הקידוש תלוי בנר, ואם הוא נהנה בחצר יותר מפני האוויר או מפני הזבובים, לא מקדש בחצר ואוכל שם, אף על פי שאינו רואה הנר. שהנרות לעונג נצבו ולא לצער, ואחי מסתברא. קשה לכם קצת? אתם זוכרים שלמדנו פה סימן רס"ג? דיני הדלקת הנר. אם אדם קידש ליד הנר, ויצא לבחוץ, לסעוד בחצר, מקום שהוא לא רואה את הנר, מה הדין של הברכה שלו, של ברכת הנר? הדלקת נרות, לבטלה. ככה למדנו סימן רס"ג. הוא לא רואה אותה בסעודה. לא רואה את הנרות. אם אדם קידש, הדליק נרות בבית, קידש בבית ויצא אחרי זה לחצר, לא אכל לאור הנרות, מה הדין ברכתו? לבטלה. איך זה מסתדר לנו פה מה שכתוב? פה מרן כותב, יש אומרים שאין מקדשים אלא לאור הנר, ויש אומרים שאין הקידוש תלוי בנר אם הוא נהנה בחצר יותר. קיים מלן, יש אומרים כמה ויש אומרים בתרא, לעולם ההלכה כי יש אומרים בתרא, ככה כותב הרב החידה. אז אם כן זה סתירה מרס"ג? לא סתירה. מה החילוק? מה החילוק שלנו הרבוני? מה אתה אומר? מצטער. איך? עוד פעם חוזר לעניין שלנו. זה בדיוק מה שנסיים מרן. פה הוא קידש על דעת לאכול בבית, הוא לא עשה את זה לכתחילה, אני מקדש פה ויוצא בחוץ. הוא קידש על דעת לאכול בבית, אבל מה נעשה שחם פה? אז מה אם זה חם פה? זה פותר אותך מדין הדלקת הנר במקום הסעודה? לא, אבל מה כתב מרן? שנרות לעונג ניתנו ולא לצערים, אתה יש לך צער עכשיו לאכול בבית כי חם. הנרות, כל הנרות למה ניתנו לעונג? שעוד יתקעו אחד בשני, עונג שבת, שלום בית. כיוון שניתנו לעונג ולא לצער, פה כתוב מרן, במצב כזה אתה יכול לצאת ולאכול בחוץ אף על פי שאתה לא נהנה לאור הנרות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה?